קבל תקיל, קבל. אני מקבל. בסייט, יאללה. יאללה, נו. נכון, יאללה. צהוב. צ'פוניטניק. איזה מטורף. אוי! מתתי. קורן, יש מצב את הקופץ. רגע, אבא שלי מתקשר אליי. אבא, מה קורה? אבא, אבל אני עושה רשבי, אני לא יכול. ליד המידל, אבא, ליד המידל. בכניסה לקונקטור, אבל באמת יש לך... שמע, אבא, אני 1/4, אחי, אני אדבר איתך. זר. אוי! הנה, יש פה אחד ביי! אני מת. מה? אני מת. לא שומעים אותך, אחי. הוא לא HP. חרש לי שובי, סבבה? חרש לי, סתם את הפה. אני אומר לך, בוא תעזור לי. אנחנו רוצים מה לנצח, לעזור לך? אחי. מה לעזור לך? לא בשביל כאילו אנחנו ננצח. הוא נראה כמו סימפל שעלה במשקל, אחי. כן, סימפל. קוראים לו פימפל, אם תשים לב. קוראים לו פימפל. נכון, הוא דומה לו מפמילי גיא. השמן הזה. מלמעלה, אפס. אומייגאד. נו, בן של אמא שלו, נו. אמן. אוי. אוי, איזה מוכר. כסף. תקשיבו, אנחנו, תעשו פה רעש, אנחנו עושים סטאק, אנחנו יורים פה, הם באים אלינו, אנחנו הורגים אותם. תראו איך הוא... נוני! מה הוא עושה פה? אחי, הוא גם נבהל שהוא קלט אותנו, הוא לא ירה בנו בהתחלה. טוב, מה אתם עושים? מה זה, מצעצע תימנים? תימנים, מה אתם רוקדים פה? מי שרק פה פלאש? מה? בוא. ירין, מה אתה עושה? הולך עם הבומב למידל, עם AK. ירין, אני חושב על זה, אתה לא טוב בשום משחק. מרום, אתה טוקסיק. מרום גולן. תהרוג אותו, ירין! תהרוג אותו. מה זה, חרבון? מה זה, תהרוג אותו, אתה גם ככה מת. אחי, אתה טרוריסט, אחי, תעשה לו הלאה כבר, מה? אני אומר, חבר'ה, בוא נעשה הצבעה, קיק, קוצ'י. אני שם לך... וואי. תגיק אותו. וואו, אחד הטובים. אורן, רק שנייה, אתה וואו. טוב, קח, תביא. I'm watching you, I'm watching. זו. מרום, אני גונב לך את האיש. קל אחד זייס. לא נעים. לא התקף. פימפל, אחי, אתה נגד פימפל. ללא כל פחד. תראה להם את הראש של כשף האוויר האחרון. איי. לא יודע מה הוא עושה, אחי. הוא לא יודע מה הוא עושה. אתה לא תימן, אתה יודע. אני לא יודע מה אתה עושה. אני לא יודע. הוא פה, הוא ימלא. איך שהוא יקל, יותר גאי. וואי, יצאתי. פרק שלך. לא צחק. עליו, הוא לא. אמא שלך פימפל, תמות, פשוט אף אחד לא אוהב אותך, אתה מוחרם, אחי, אתה מוחרם. תקשיבו, התוכנית היא ככה, תביאו לי את הבומב, צ'ימיצ'ורי. תגידו, מה יש לכם? תקשיבו. שמע, אני אשתגע עליכם. אילי לא, זה הקורן. אתה מקלל טובי. אם לא הייתי לואו HP! ששש. תרד גוצ'י נכנס לשם כמו הימה. חכה. טיפה לא. גם ממש את הקאמבק, יא דפוק. אוקיי, אתם מוכנים לזה? אתם מוכנים לזה, כן או לא? אומייגאד. אומי! נראה לי בספאון שלך, אחי, אתה יודע?